אני הולך להביא לך מתנה מטורפת, ואתה הולך להודות לי. אף פעם לא הבאת לי מתנה. אתה מאמין לי או לא? לא. אז אתה תגלה היום, תביא כיף. טוב, אז כפי שהבטחתי לאבא שלי מתנה, הגעתי פה לעמדה של שוגיז בקניון עזריאלי. להסביר לי כל מה שקורה פה? מהר, גו. אוקיי, אנחנו שוגיז, יש לנו פה מלא מוצרים סופר מגניבים, גרביים, כובעים, מצעים, כל הזהות שאתה יכול לדמיין. פיזית הכל. עם הפרצוף שלך. עם ספל. תקשיבו, יש פה מחזיק מפתחות, יש פה באמת מסחר, כיסוי עיניים. וואו, איזה בוקסר! הנה על העולם. הנה, יש לאבא שלי גרביים עם הפרצוף המהמם שלו. תודה רבה, תודה רבה. אבא, חזרתי עם המתנה שלך. זה אמת? כן. אז אני פותח? יאללה. טוב, אבא, תסתכל מה הבאתי לך. ציפית לכרית. תסתכל. מה?